נמצאים במרכז המבקרים של יקב גוש עציון. לי קוראים נועם, אני מנהל כאן את המרכז מבקרים. במרכז המבקרים שלנו יש לנו ציורים, טעימות יין, מסעדה, שאנחנו מפעילים במקום באופן שוטף, גן אירועים. זה יקב הוקם בידי שרגא רוזנברג בשנת 2005, אחרי שבשנת 2004 אשתו של שרגא תמר, זיכרונה לברכה, אמרה לו, מספיק, אתה לא מייצר יותר יין בבית, הוא כבר ייצר כמה אלפי בקבוקים בבית שלהם. אז הוא מגיע לכאן, בנה כאן את היקב בצומת גוש עציון, ומשנת 2005 אנחנו כאן. התחלנו עם 10,000 בקבוקים, גדלנו ל-30,000-50,000. היום אנחנו מייצרים 80,000 בקבוקים בשנה. בעצם שרגא חידש את ענף כרם היין כאן בגוש עציון. יש לנו עדויות בתעשיית יין עתיקה שהייתה בגוש עציון, לב נחלת שבט יהודה. האזור הזה מבורך ביין. בסוף ספר בראשית, כשיעקב מברך את הילדים שלו, הברכה שהוא נותן ליהודה זו ברכת היין. אוסרי לגפן עירו, לסורקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו, בדם הענבים זוטו, חכלילי עיניים מיין. זו הברכה שיעקב נותן ליהודה בסוף ספר בראשית. אנחנו מוצאים עדויות לתעשיית יין ענפה, שהייתה כאן מאות גטות, שומרות, חרסים, שמוצאים כאן וברומא, שכתוב עליהם יין מארץ יהודה. יהודים שחיו כאן לפני 2,000 שנה ייצרו כמויות מאוד מאוד גדולות של יין. כששרגא רוזנברג נטע את הכרם הראשון שלו בתחילת שנות ה-90, בכל גוש עציון היה פחות מ-10 דונם של כרם. התחיל לייצר יין בהתחלה בתור תחביב, אבל עם השנים הוא למד על יין, ובעצם התחיל לטעת עוד ועוד כרמים. הוא הבין שהאזור גידול הזה הוא ייחודי ליין, שהחקלאות המסורתית של האזור ענבי יין. מאז רק כרמים ניטעים בגוש עציון. היום יש שיתוף פעולה בין החקלאים, הקיבוצים, היקב, וכולם נוטעים כרמים ועוסקים בגידול ענבי יין. היום יש בגוש עציון מעל 800 דונם של כרם. חוץ מהברכה הגדולה שיש כאן ביין, גם התנאים הפיזיים הם מראים ייחודיות ליין. הגובה, גוש עציון זה אחד האזורים הגבוהים בארץ, כמעט 1,000 מטר מעל פני הקרקע. האדמה כאן אדמה מאוד סלעית, אדמת טרה רוסה נמוכה על מצע של גיר קשה, אדמה הררית, מדרונית, מאוד קר כאן בתקופת הבציר ובחורף, יש כאן שלג כל שנה, ככה שבאמת מבחינת הטרואר, האזור הזה הוא אידיאלי לגידול ענבי יין. אנחנו מגדלים 17 זנים שונים של ענבים, קברני סוביניון, קברני פרנק, פינו נואר, סוביניון בלן, שרדונה, רוסן, ועוד המון המון זנים שונים. אנחנו מייצרים 15 סוגים שונים של יינות, בשלוש סדרות, בלנדים, סדרת הבלנדים, נחל הפירים, סדרת היינות הזניים, האלון הבודד, וסדרת הפרימיום, עמק ברכה. במרכז המבקרים יש לנו מסעדה חלבית דגים שאנחנו מפעילים ברמות הכי גבוהות, מובלת על ידי שף רות שוורץ. יש לנו גן אירועים, אנשים עושים פה בר מצוות, חתונות, היקב ממש יושב בין הכרמים, המסעדה צופה אל פני היקב, ככה שאנשים מקבלים אווירה נהדרת של כרמים, של עשיית יין. זה גן האירועים שלנו, מכיל עד 500 איש, אנחנו עושים כאן חתונות, בר מצוות, בריתות, אירועים. בגן האירועים משולבים אלמנטים היסטוריים שאנחנו מצאנו כאן בגוש עציון. יש לנו גת עתיקה משוחזרת. בכל כרם אנחנו מוצאים גת ושומרה, מגדל שמירה שהחקלאי היה שומר על הכרם שלו מפני חיות שהיו באות לאכול את הענבים. במהלך חודשי הקיץ והבציר הוא היה ממש גר בשומרה, קירות אבן רחבים סיפקו קור בתוך הבית, ומעל החקלאי העתיק היה מייבש את הענבים לצימוקים לפעמים, מייצר את הדיבס. אנחנו מדברים על לפני 2,000 שנה. מרכז המבקרים פתוח כל יום חוץ משבת, בין 9:30 בבוקר ל-4:30 בצהריים. אפשר לבוא לסיורים, לטעימות יין בתיאום מראש.
המסעדה פתוחה גם בערב, ככה שלבוא ולשתות את היין שלנו גם בערב, עד 11 בערב, אפשר.